שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עלי פילו במילוי תפוחי עץ. המצרכים הם 10 תפוחי עץ, חצי כוס סוכר, חצי כוס אגוזים טחונים, כפית קינמון, צימוקים, כפית צילן, מיץ מלימון אחד סחוט, שמן זית, בצק פילו ואבקת סוכר. אופן ההכנה: אני מקלפת את תפוחי העץ ומוציאה את הגלעים. אני חותכת את תפוחי העץ לחתיכות קטנות. מעבירה לקערה. אני מוסיפה מיץ לימון כדי שתפוחי העץ לא ישחירו, ומערבבת מעט. אני מוסיפה קינמון, צימוקים, סוכר ואגוזים, מערבבת היטב. ומניחה בצד. אני שמה נייר אפייה על השיש ופותחת את עלי הפילו על משטח העבודה. חותכת לחצי ומניחה בצד. אני מניחה עלי פילו על משטח העבודה, מורחת בשמן זית, ומניחה מעל עוד עלי פילו. כך אני מכינה 4 שכבות. אני שמה שורה אחת מהמילוי, לא עד הקצוות.
מקפלת מהצדדים. ומגלגלת לא עד הסוף. אני מורחת שמן זית בסוף הבצק ומגלגלת כדי שידבק. מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. וכך אני ממשיכה להכין עד שנגמר המילוי. שימו לב, חשוב מאוד לעבוד עם הבצק בעדינות, שלא ייקרע. אני שמה בקערה את הסילן עם מעט מים פושרים ומערבבת היטב. ומורחת על עלי הפילו. כניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-25 דקות, עד לצבע זהוב יפה. מוציאה מהתנור ומפזרת מעל אבקת סוכר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.